בואו נמשיך. אני רוצה לשים את כל הדבר הזה קצת בפרספקטיבה. קודם כל אני רוצה להודות לשרגש לקח על עצמו את הפרויקט הזה. וקיבץ אותנו ונתן לנו את המשאבים כדי לעסוק בזה. כמובן לכל הנוכחים ולדוברים. אני רוצה להקדיש שלוש מילים לחבר מאוד מאוד קרוב כבר 50 שנה שקוראים לו ג'וני גל. למדנו פה בחדר הזה ביחד תואר ראשון. 50 שנה? 47, לא חשוב. למדנו כאן לתואר ראשון לפני המון שנים, נשארנו חברים מאוד טובים, אני פשוט אין מילים, נורא נורא חשוב. אני רוצה קצת לתאר את המצב כפי שהוא בעולם. זה לא בעיה ישראלית, הבעיה של העוני הישן והעושר החדש איננה בעיה ישראלית, היא בעיה בינלאומית. בפעם הקודמת שדיברתי בפורום דומה, אז כל מיני אנשים האשימו אותי שלא הצגתי נתונים, אז אני מהר מאוד אציג לכם נתונים ועבודות מחקר מאוד רציניות. קודם כל, כולכם מכירים את הג'יני קואפישנט, כך מודדים משוויון בעולם. אני רוצה להגיד לכם, לספר לכם, מה שאף אחד לא יספר לכם, כל מה שקרה לנו זה דבר מאוד פשוט. אנחנו עברנו ממצב עברנו ממצב A למצב B. הג'יני קואפישנט בשני המצבים הוא אותה תוצאה. בשני המקומות האי שוויון אותו הדבר. אלא שפה יש עניים מרודים ועשירים גדולים, ופה היה מעמד ביניים. אוקיי? וכמובן שמשרד האוצר לא שם לב, וגם אין לו שום כוונה לשים לב. זה גרף שכולם מכירים, כל מי שעוסק בתחום הזה, זה כמובן לקוח מפיקטי וסעז. זה מה שנצבר בידיו של המאיון העליון של החברה. תשימו לב, פיקטי וסעז מעולם לא הסבירו את הגרף הזה. למזלי יש לי סטודנטים מבריקים, אחת מהם יושבת כאן, סגית, סגית ויזל, עזרי ויזל, או ויזל עזרי, איך שאת, עזרי ויזל נקרא לה לצורך העניין, נדמה שככה אנחנו קוראים לה. ההסבר לגרף הזה הוא עבודת הדוקטורט של סגית. מדינת הרווחה פשוט עשתה מעשה מעניין, שאף אחד לא נתן לה זה קרדיט, משום שאת המלחמה בין קיינס לבין בבריץ' ניצח קיינס. אבל בבריץ' צדק. במציאות בבריץ' המציא את מדינת הרווחה, ומדינת הרווחה, כמו שתלמיד אחר שלי תיקן אותי לפני כמה זמן, הדבר הכי נפלא שהיא עשתה, היא לא נתנה למעמד העליון לרמוס את מעמד הביניים. אנחנו חשבנו שמדינת הרווחה עזרה לעניים, זה לא נכון. היא יצרה מעמד של עניים, היא יצרה מעמד של עשירים, אבל בעזרת המנגנון המורכב הזה, היא הצליחה להפוך קבוצה גדולה של אנשים לבעלי זכויות מאוד מסוימות, והזכויות האלה אפשרו להם להיות גם יצרניים וגם הפכו את החברה שלנו לתקופה נורא קצרה. אשתי, שהיא הדבר הכי יקר לי בחיים, יושבת כאן, היא כל הזמן אומרת לי, איך אתה יכול ללמוד מ-40 שנה? היא צודקת, היא תמיד צודקת לכם. איך אתה יכול ללמוד מ-40? אני לא יכול, אבל אנחנו יודעים שבמשך 40 שנה היה כאן קצת יותר טוב. ואז באו הנאו-ליברלים והחריבו את הבית. מתוך אמונה כוזבת שהנאו-ליברליזם, שהשוק החופשי יגרום לא לצדק, זה הם אף פעם לא אמרו, אלא לניצול טוב יותר של המשאבים. ביקשתי יום אחד מסגית לעשות דבר נורא פשוט. טיים סיריס. החמישים שנים האחרונות. האם זה מה שקרה? זה לא מה שקרה. הצמיחה הכלכלית מאז שעברנו לעידן הנאו-ליברלי, הוא עתה, לא הוא עצה. מה לעשות? אלה הנתונים. אז אם אנחנו מדברים, על תוחלת החיים, אז תוחלת החיים אולי עלתה, אבל תשים למה עוד קרה. המאיון העליון הכפיל את אחיזתו בנכסים, והחמישים אחוזים התחתונים במונחים יחסיים נפלו לחצי, גם בסין, גם בארצות הברית.
פחות בצרפת, וכולנו יודעים למה, כי צרפת עדיין לא הצליחה לוותר על המודל הישן של מדינת הרווחה. 62 בני אדם, כל מעריצי צוקרברג ופייסבוק למיניהם, 62 בני אדם, אנשים פרטיים, מחזיקים בהון, מחזיקים בנכסים ששווים לחצי מהאנושות. אשתי היא פרופסור לפילוסופיה של המוסר. זה דבר מזעזע שאסור לנו בשום פנים ואופן לחיות איתו, נקודה. אי אפשר שדבר כזה. תנתקו את עצמכם מפייסבוק אתמול. אתם מאכילים את הגורילה הזאת שהולכת וצוברת סכומי עתק. אנחנו גם יודעים למה הנאו-ליברליזם לא הוליד התייעלות כלכלית או צמיחה כלכלית. צוקרברג, אם לא שמתם לב, לא מנהל את נכסיו יותר טוב משום מדינה, מדינת רווחה בעבר. הוא עושה את אותן טעויות, הוא לא יעיל, יש שם ex-inefficiencies, כל מי שמדבר במונחים כלכליים, זה הכל אותו הדבר, אלא שזה צוקרברג, הוא לבד. פעם זאת הייתה המדינה. עשו מזה תיאוריה. בשנות החמישים, השישים והשבעים, לימדו אותנו הכלכלנים שאי שוויון זה דבר טוב. למה אי שוויון זה דבר טוב? בגלל שזה משאיר לעשירים מספיק כסף או מספיק חיסכון. זה הרבה יותר מכובס, חיסכון. משאיר להם מספיק כסף כדי להשקיע. ואז סיפרו לנו את הטריקל דאון אקונומיק שאף פעם לא עבד ואף פעם לא יעבוד. חלק יותר שולי בסיפור. אבל דווקא כלכלנים נאו-ליברליים ממקומותינו הראו דבר מאוד מעניין, שמה שקורה היום זה שאחוז כל כך גדול של העושר לא נמצא, ושרגא דיבר על זה קודם, לא נמצא בנדלן ולא נמצא בבנקים ולא נמצא בשום מקום כזה, הוא נמצא בראשיהם של תלמידינו, של ילדינו. אופס, הפכו לנו את המשוואה. אני כבר המון המון שנים חי במינוס היסטרי. אני לא חוסך כלום, אני כל הזמן במינוס, וככה אני ממליץ לכולכם לעשות. כי את כל המינוס אני זורק על הראש של הילדים. ומה שהם יעשו עם זה יהיה שווה הרבה יותר ממה שאני יכול לעשות את זה עכשיו, לקנות עוד זוג נעליים, ללכת לעוד משרדה וכל מיני שטויות כאלה. הפכו חיסכון, וזה בעבודה דווקא של שני כלכלנים ישראלים. אין לי זמן ואני רוצה להיות מאוד ממוקד ולסיים מהר. שימו לב לתמונה הזאת, מדינת ישראל וכל המדינות המפותחות, ההון שעליו אתם כל הזמן מדברים, שכל עורכי הדין רבים עליו. 2% זה real assets, 18% זה product, 80% intangibles. אנחנו לא סוחרים בזה, אנחנו לא שולטים בזה, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה, זה פשוט קורה, אבל אז, ואל תשלו את עצמכם, אז בא צוקרברג ולוקח את זה. הוא לא הרוויח את זה. בניגוד למה שהנאו-ליברלים אומרים, הוא לא הרוויח את זה, הוא גנב את זה. הוא גנב את זה מכולכם, כי אתם כל הזמן מתקתקים לתוך הפייסבוק הארור הזה. והוא מרוויח כסף, ומרוויח כסף, ומרוויח כסף. הוא הפסיק לספור מזמן. והוא מפסיד את אותם מאות מיליונים שהמדינה הפסידה על כל מיני פרויקטים הזויים. ואני לא רוצה להגיד שום דבר על גייטס פאונדיישן, כי קיבלנו הם בזמן האחרון כמה מענקים ענקיים. אבל זה אותו הדבר. כולם יודעים, פילנטרופיה לא עובדת. הם מחלקים את זה לכל מיני אנשים. עכשיו פול אלן נפטר, אדם יקר, נשבע, הוא נשבע שכל הונו העצום, 20 מיליארד דולר, ילך לעניים. אלא מאי, הוא נפטר לפני שהוא הצליח לחלק את הכסף. והכסף כבר לא ילך לעניים. נו, מה לעשות? כולנו בני תמותה. מה שנורא חשוב בהקשר של מה ששרגא דיבר עליו קודם, כמו שיש את הפער בין המדינות העשירות למדינות הפחות עשירות, אותו הדבר בין השכונות העשירות לשכונות הפחות עשירות. זה אותו הדבר. אנחנו עוסקים בעוני הישן ואנחנו לא מבינים שעם כל השטויות שאנשים כאן מדברים על עליית איכות החיים והתלג לנפש והכל, זה לא משנה כלום. העניים הולכים ומתרחקים מהעושר, כי אין להם שום סיכוי, כי הם לא יגיעו לבתי הספר ששם נמצא העושר. הם נבח, מה לעשות, גרים איזה 30-40 קילומטרים רחוק מדי. אז מה, אפשר להסיע אותם?
יש רכבות מהירות. כן. ועשו, עשו. עשו, הוציאו ילדים מעוני בעבר. נתנו להם את הסיכוי. אבל לא עושים יותר. אף אחד לא מטפל יותר בילדים. אם הם נולדו, זה דטרמיניסטי כל כך שבא לבכות, אם הם נולדו 50 קילומטר מאיפה שאנחנו יושבים בו, הסיכוי שלהם להצליח הוא זעום. כן, רבית מתקנת אותי בצדק. שרגע כבר אמר וביקשו ממני לסיים, אז אני אסיים. אנחנו משקיעים את כל הכסף שלנו, ועכשיו יצא, איך קוראים למכון הזה, מכון... לא אעשה פרסומת למכונים מתחרים, אבל צריך להחזיר את האנשים לעבודה. אתם ירדתם מהפסים. כמה מחקרים צריכים עוד לצאת? אנשים צריך להכניס לעבודה. בגיל 40 ו-50, מה לעשות? כבר אפשר לעזור להם מעט מאוד. זה הגיל הקריטי. בגן הילדים, בית ספר יסודי, אחר כך הלך עלינו. מה לעשות? זה האופן שבו המוח עובד. הוא מתחיל ממש טוב, והוא הולך ומדרדר משם. אוקיי? אז במקום להשקיע איפה שצריך, אנחנו עושים תוכניות כדי להחזיר אנשים שפיתרו אותם בחזרה לעבודה, משהו חסר סיכוי ומעולם לא הצליח, אז בואו נפסיק לעשות את מה שלא עובד. שוב, זה עוד נתונים, כי אמרו לי שאני לא משתמש בספיק נתונים. אני רוצה לסיים פשוט בציטוט מפיקטי, שאמר כל כך נכון, וגם שרגע אמר את זה קודם, אנחנו חייבים, אבל חייבים, בדחיפות, למצוא איזה שהם מנגנונים, כדי ליישר את העקמומיות הנוראה הזאת. זו עקמומיות מוסרית, זו עקמומיות כלכלית, זה עקום, לא משנה איך תסתכלו על זה. והתפקיד שלנו, והתגייסנו כאן, ואנחנו מתחילים איזשהו תהליך כדי למצוא פתרונות. הזמן שלי נגמר, אבל יש פתרונות. יש פתרונות. לא עבדנו עליהם מספיק, לא פיתחנו אותם מספיק. יש את העיקרון של Universal Basic Income. מאיפה יבוא הכסף? שרגע אמר לכם, כסף יש בלי סוף. אנחנו רק לא יודעים איך לחלק אותו. לא בנינו את המנגנון לחלק אותו. ויש הרבה פתרונות אחרים. למשל, להתחיל ללמד את הילדים שלנו בגיל מאוד צעיר את מה שהם צריכים ללמוד. במקום להכניס אותם לכלובים, 40 ילדים עם צעקות מפה עד ללב השמיים, זה נראה כמו גן חיות, לא כמו בית ספר.